רבנו, אנחנו עבדים במצרים. תוכל לעזור לבני ישראל לצאת ממצרים? אני חושב שכן. אני חושב שאנחנו נביא 10 מכות על המצרים, מה שהם עשו לבני ישראל. אבל אני צריך את העזרה שלכם. אתם רואים, אני קצת צרוד. מה לעשות? הרבה שנים. אז אני צריך שאתם תגידו איתי את המכות חזק. אז בואו נגיד את המכה הראשונה. מוכנים? 3, 4 ו... אבל מה לעשות, גם הצפרדעים לא הספיקו למצרים, ולכן הבאתי להם את המכה השלישית, שהייתה מכת... לא, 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 הוא לא שמע עוד פעם, מכת... מכת ארון, הגיע לה מכת, לא, לא, לא שומע, עוד פעם, הגיע מכת. ועכשיו הגענו למכה אחרת. מים, נכון? יופי.
משתמשים בטלסקופים. קשה, קשה. לא! צריך קמח שמורה. מה זה? מה זה? קמח ששמרו עליו כל הזמן לראות שלא נכנס חמץ לתוך המצות שלכם. אוי, זה כל כך. אוי, אוי, אוי.